עוד דבר שאנחנו סוחבים בעיה זה בגלל שאני מנסה להבין למה זה קרה לי. ועוד פעם אנחנו חוזרים על העניין שלנו, מנסה להיכנס עם שכל לכל הבעיות שלי, אז אני כל הזמן רוצה להבין למה זה קרה, למה זה קרה, למה לי, כן, איך זה הגיע אליי, למה זה, הרצון הזה להבין את זה, אז אני כל הזמן שומר את זה יחד איתי, כדי שאני סוף סוף יוכל להבין את זה, אבל כדי שאני אבין את זה, אז שוב אמרנו, אז אני מחפש גם כל הזמן עדויות מסביב ורמזים מסביב כדי לעשות להבין את זה, ומתוך הרצון שלי להבין את זה, אני בעצם מתדלק את זה ומחיה את זה, וזה נשאר איתי כל הזמן. במקום להבין, אוקיי, אני לשחרר, לעלות, יש לי גם הרצון להבין, זה סוג של הרגשה, אני רוצה להבין את זה, זה סוג של הרגשה, אני אעלה את הרצון להבין את זה, יואה את זה, ישמע את זה, ירגיש את זה, ועכשיו ישחרר את הרצון להבין את הבעיה שלי. כשאני אשחרר את הרצון להבין את הבעיה שלי, בעצם אני משחרר את הדלק שעליו לפעמים הבעיה הזאת יושבת.